מה העניינים? איזה ימים משוגעים, אה? בדיוק עכשיו קיבלנו הודעה שכנראה שיסגרו את משרד החינוך ממחר עד אפריל באיזשהו אופן, ובת שלי שהיא בי"א, יכול להיות שתהיה בבית עכשיו עד אפריל, בתקופת בחינות, כאילו בגרות וזה. וטורף מה שקורה מסביבנו, הטירוף הזה של הקורונה. והחיידק החדש הזה שטורף את העולם. ולא רק מדבק, אנשים לא נדבקים רק בווירוס עצמו, אנחנו נדבקים בפאניקה. ועכשיו הווייב שנותן את המדיה זה שצריך להיות בפאניקה, ושבגדול בלי להגיד את זה, זה כאילו זה סוף העולם, סוג של. ואני בוחרת לראות את זה אחרת. אני בוחרת לראות שזה עכשיו מתנה מאמא האדמה, הקורונה הזאת. פתאום זה תזכורת אנושית עם מורה גדולה בשבילנו הקורונה. תזכורת לכמה מעט שליטה יש לנו בחיים. שהכל מגיע מהאדמה, לטוב ולרע, לשם הכל חוזר. וזה למה אנחנו מנסים לעשות קומפוסט. כי הכל צריך להתמחזר בסופו של דבר. ואנחנו קצת לקחנו לכיוון הקיצוני את השימוש במשאבים של אמא הטבע, וקצת שכחנו להודות לה. ואין כבר מתאם בין הנתינה והקבלה. כנראה זה יצא מאיזון. אנחנו רואים את זה בכל תחום בחיים שלנו, בכלכלה, בחברה, באתיקה. הכל במשבר, הכל קורס. עכשיו זה איזושהי קריסה מהבריאותית, מערכתית, שמראה לנו איך אנחנו, בזכות העידן הדיגיטלי, אנחנו עכשיו יכולים להיות בכל נקודה בעולם, לחיצת כפתור וירטואלית, ללמוד דברים, להכיר אנשים, לנהל שיחות, לקבל מידע, הכל, כל המידע נגיש לנו היום בלחיצת כפתור. ואנחנו גם מדבקים ברעיונות, אז אנחנו יכולים להדביק אחרים באנרגיה שלנו, בגלל שתודעה זה דבר מדבק וזה מוכח מדעית, אז אנחנו יכולים להדביק אנשים או בתודעה החיובית והמיטיבה שלנו, או בתודעה השלילית והרסנית שלנו. וכולנו נעים על הסקאלה הזאת, ולכולנו יש חלקים שהם קצת חשוכים ואפלים והרסניים, ולא משרתים אותנו, והם דברות מחדל כאלה, ולכולנו יש גם מתנות ועוצמות ודברים שבהם אנחנו מתפקדים מדהים, ונותנים השראה לאנשים אחרים, וכולנו בסופו של דבר משתדלים לעשות הכי טוב שאפשר. ועכשיו זו איזושהי קריאה בשבילנו להבין שהתנתקנו עם האדמה, התנתקנו מהיקום שסביבנו, והגיע הזמן לפרוץ את הממברנה הזאת, לפרוץ את המסך שמפריע לנו מלראות את האמת לקיום האנושי האמיתי שלנו והקיום הרוחני הנצחי שלנו. ולהתחיל לראות קצת מעבר לאירועים היומיומיים החולפים, האישיים שאנחנו חווים, ולהבין את הכל ברמה הטרנס-פרסונלית. ברמה הקולקטיבית, שזה הכל הדהוד של הקולקטיב, והקולקטיב הדהוד של הפרט, וכולנו מעדדים את זה אחד לשני, וכמה אישי ככה קולקטיבי, וכמה קולקטיבי ככה אישי. ואני מבלה הרבה זמן בלהקשיב לתחזיות אסטרולוגיות של הקולקטיב, פחות מתעסקת בזה לצרכים אישיים, כדי לנווט את היומיום שלי, אני פועלת פשוט אינטואיטיבית, על פי איזה רציונל שקבעתי לעצמי. אבל כן מעניין אותי תמיד להרגיש את הדופק הקולקטיבי. ואני תמיד, תמיד, תמיד מוצאת שהדופק הקולקטיבי הוא זהה לדופק האישי שאני חווה.
כמה זה מדהים. כמה זה מדהים להבין את הבעיות שלי בקונטקסט גלובלי, שהבעיות הפסיכולוגיות האישיות שלי הן לא רק שלי, זה לא רק אני והיחסים הדפוקים שלי עם אמא שלי או עם אבא שלי, או עם הבן זוג או עם הבת שלי, או עם זה שאני רווקה או נשואה או בייעוד או לא בייעוד, או מה שזה לא יהיה. הכל הוא הדהוד של איזושהי תבנית על פסיכולוגית שכולנו חווים ולומדים אותה. זאת האוניברסיטה שלנו. המצבים, ההוויות הרגשיות, זה בעצם הבסיס שעליו מושתת האיצ'ינג הסיני. 64 אקסגרמות, 64 מצבי הוויה, וזה 64 ריבועים לבנים ושחורים על לוח השחמט, בגלל זה 64 קודונים בתוך הביולוגיה האנושית שאחראית על ה-DNA שלנו ועל הזהות שלנו, בגלל זה 64 תנוחות בקמסוטרה, 64 קווים ישרים ומקווקווים במרכבה, מגן דוד, כוכב טטרהדרון, שהוא בעצם התבנית הפונדומנטלית של היקום בגיאומטריה מקודשת. אז הכל זה בעצם תבניות על, שמשתקפות גם בפסיכולוגיה שלנו, ואפשר לראות את זה בתחומי האומנות, הספרות, הקולנוע, הציור, כל האומנויות הפלסטיות והקעקועים. הכל זה בעצם שפות שונות של גיאומטריה מקודשת. וגיאומטריה מקודשת היא גם בעצם שפת הקוד של הטבע. היא בעצם הגיאומטריה והמתמטיקה והפיזיקה והכימיה שעומדת מאחורי עולם התופעות. ומעבר לזה שזה מרחיב את כל התחומים האלה שהזכרתי, הקלאסים, זה גם מרחיב אותם ומסביר גם את המשמעות הרוחנית שלהם. בעצם שום דבר לא מתרחש סתם ביקום שלנו. אנחנו עוברים עכשיו מפרדיגמה של תפיסת עולם מנותקת, ועוברים לפרדיגמה חדשה של תפיסת עולם מחוברת. עכשיו, זאת תפיסת עולם שמציע נסים הרמיין, חוקר גיאומטריה מקודשת והפיזיקאי הידוע, שאני מאוד מעריכה אותו ועוקבת אחרי העבודה שלו כבר הרבה שנים, אני תלמידה באקדמיה הווירטואלית שלו, ובעצם התפיסה הזאת שאני מציגה בפניכם עכשיו, תפיסת עולם מנותקת לעומת תפיסת עולם מחוברת, זה לקוח ממנו, מהאקדמיה הווירטואלית שלו, שנקראת Resonance Science Foundation. בתוכה יש בית ספר אונליין, שאם זה מעניין אתכם, אתם יכולים להיכנס לאתר של הרזונן סיינס פאונדיישן, אני אשאיר לינק למטה, ותוכלו להירשם שם לקורס הזה, זה קורס מצוין, אני מאוד מאוד ממליצה עליו לכל מי שרוצה לחקור גיאומטריה מקודשת. ואני תרגמתי לעברית הרבה מהחומרים, ואני מלמדת אותם בהרצאות שלי, וגם בקבוצת פייסבוק שלי, ללמוד גיאומטריה מקודשת עם יסמין ברגנר, בעברית ובאנגלית. יש לי שתי קבוצות כאלה. ולמה כל כך חשוב לי להעביר את הידע הזה היום של הגיאומטריה מקודשת? כי אני באמת חושבת שאם אנחנו רוצים לצלוח את התקופה הזאת, ולהחליט מה שהקורונה עכשיו מלמדת אותנו, אם בקשת ממנו, מאיתנו, לשבת בפינה ולחשוב מה עשינו, איך התנהגנו כמו ילד בכיתה א', ולהחליט אם אנחנו רוצים להתבגר או לא, ולהפוך להיות מאנושות ילדותית שלא רואה ממטר, ולא מתחשבת ביצורים אחרים, שרק לוקחת בלי לתת, שהיא לא חומנת, ושהיא עושה דברים בצורה חסרת נשמה, אכפתיות, אמפתיה ודאגה לזולת, אז אנחנו לא נתקיים יותר. אנחנו לא יכולים להתקיים יותר במצב הזה, זהו, אנחנו הגענו לקצה. ויש לנו עכשיו, אנחנו נמצאים כעת במזלג, וזה מה שאני עושה. מה שאני עושה, זה אני מלווה אנשים בעיתות שינוי ומשבר. אני מלווה רוחנית באמצעות קעקועים,
ובעצם מה שאני עושה, אנחנו יוצרים קעקוע שהוא קמה של העצמה שמגיע תמיד בתקופות משמעותיות בחיים שלנו, בין אם אנחנו מודעים לזה או לא. ההחתמה של הקעקוע פיזית היא תמיד משמעותית בזמן ובמרחב שלנו, בביוגרפיה שלנו, ואז בעצם הקעקוע הופך להיות סמן דרך לערכים שחשובים לנו עכשיו בתקופה הזאת בחיינו, וגם בכלל איזה ערכים אנחנו רוצים להטמיע ולטפח ולפתח, ומה אנחנו רוצים לזכור, רוצים איזה תזכורת אורית יומיומית ונצחית לערכים שחשובים לנו, וזה בעצם התפקיד של הקעקוע. והתפיסה הזאת מגיעה מתרבויות ילידיות ברחבי העולם, שבתוכן הקעקוע הוא חלק מטקסי מעבר וחניכה, וזאת בעצם עבודה שמנית. ובזה שאני בוחרת סמל שבשבילי מבטא ערך, זה בעצם ההדהוד המושלם, זאת היאנטרה והמנטרה. הקעקוע הוא היאנטרה, והכוונה שמאחורי הקעקוע היא המנטרה. ומנטרה ויאנטרה זה זיווג של מושגים שלקוח מתרבות הטנטרה הבודיסטית, ובטנטרה, באומנות טנטרית, האומן הוא איש חזון, היא אשת חזון, והאומנות שלה או שלו היא חזיונית, זאת אומנות חזיונית, שבעצם אנחנו, דרך הדימוי, אנחנו ממקדים את הפוקוס שלנו במה שאנחנו רוצים שיקרה, במה האופטימלי מבחינתי. ואז אני מכוונת את המיקוד שלי לשם, זה יוצר בי כוח מדיטטיבי, ומזין אותי במקורות העוצמה הפנימיים והחיצוניים שדרושים לי כדי לפעול בעוצמה במציאות. מה שאנחנו חווים כרגע עוד בזכות הקורונה, בזכות תודה לך המורה קורונה שאת מזכירה לנו, שמה רציתי להגיד? שאנחנו לא יכולים לשלוט בכלום. We can relax. Nothing is under control, כמו שאמר סנופי. או כמו שאמר דאגלס אדמס. Don't panic. הכל בסדר. הכל קורה לפי התוכנית בדיוק. הכל יסתדר, הכל יהיה בסדר. תשמעו, עם כל הכאב ועם האנשים שכן נהרגים מהדבר הזה, יכול להיות שאנחנו נחווה פה בשנים הקרובות סוג של דילול אוכלוסייה, כי האקולוגיה במשבר, וזה משפיע על השכבות הכי חלשות, ויכול להיות שהם ייפגעו בזה, יכול להיות שאנחנו במקומות שבהם אנחנו חיים, אנחנו קצת יותר מרופדים עד שזה יגיע אלינו, אבל יכול להיות שכולנו נצטרך להתחיל להסתפק בפחות, וזה אולי לא דבר רע. אולי אנחנו צריכים לחזור קצת לבתים שלנו, לנשים שלנו, לגברים שלנו, לילדים שלנו, לעבוד קצת פחות, להתרכז במה שחשוב. תודה לך, מורה קורונה, שאת מזכירה לנו מה חשוב. אנחנו עכשיו צריכים ללמוד מהו סדר עדיפויות אמיתי. וזה קשור למה שאני עושה בקעקועים, שזה למצוא את הערכים שחשובים לנו. מה הערך שמנהל את חיי? אם אני אהיה כל הזמן במודעות כלפי הערך שאותו אני רוצה לפתח בחיי, ושזה עומד כנר לרגלי, אז אני אשיג את זה. אין שום ספק. זה חוק של היקום. מה שאני רוצה, יתגשם. כי אם כבר חשבתי שאני רוצה את זה, אז זה קיים כבר בעתיד. וכל מה שאני צריכה זה רק לעשות את הדרך להגיע לשם. ולעשות את הדרך זה לא קל. זה לא קל להיות בן אדם על הפלנטה הזאת. מצד אחד, זה נראה באמת כמו התקופה הכי קטסטרופלית שידעה הפלנטה. גל התכחדות שישי, מינים נעלמים כל יום כמו זבובים,
הדבורה בסכנת היכחדות, ה-G5 בכל מקום, chemtrails, מצב באמת חרבנה. מצד שני, כמה התעוררות, כמה חברים וחברות לדרך. החיים שלי רק נהיים יותר דבש מיום ליום. היחסים שלי עם המשפחה שלי מעולם לא היו טובים יותר. ועשינו עבודה, הבאנו ברבק, סבלנו, עד שלא יכולנו כבר לסבול אחד את השני. אז הלכנו לטיפול, כל המשפחה, שני הורים ושלושה אחים, כי זה היה להיות או לחדול. אבל החדשות הטובות זה שאף אחד לא רוצה לוותר. אז אם אנחנו לא רוצים לוותר כאנושות, אנחנו צריכים להתחיל ללמוד לחיות ביחד ולכבד אחד את השני, וליצור איזשהו איזון. זה לא אומר שאולי כל העולם חייב להיות טבעוני עכשיו, אבל יש הרג בטבע, הכל חי ומת, אבל זה יצא מאיזון. זה כבר חסר כבוד. וצריך להחזיר את הקדושה לכל מקום, למקומות הטמאים האפלים ביותר. זה לא רק עם הפוזיטיביטי קלצ'ר, ולחשוב רק חיובי חיובי, לא. אנחנו לא... נכון, עידן חדש בפתח, פרדיגמה חדשה בפתח, The New Earth בפתח, כן, מכירה את הדיבור, ואני מאמינה בו, אבל אנחנו לא הולכים בדילוגים ובקפיצות ובלה-לה-לה-לה, עידן החמישי, לא, אנחנו בזיעת אפיים, אנחנו צריכים עכשיו להילחם על כל היקר לנו, כל אחד להילחם על כל היקר לו, ברזולוציות של האימא של הקטנות, בתת אטומי של להיות נחמדה ולחייך ולהגיד יום טוב למוכרת בסופר. ולעשות כל רגע, להמשיך לעשות הכי טוב שאפשר, להפסיק לאכול לעצמנו את הראש, להוריד קצת הילוך, תודה לך מורה קורונה, שאת מלמדת אותנו להוריד הילוך, שאפשר להוריד הילוך, שהעולם לא ימות אם הילדים לא ילכו לבית ספר עכשיו חודש. העולם לא ימות, אם יהיה לי רק חצי חודש עבודה. העולם לא ימות אם אני אהיה במינוס. ברוך השם, יש לי תמיד אוכל במקרר, יש לי מיטה חמה, יש לי משפחה אוהבת, יש לי מה שצריך. בואו נתמקד עכשיו רק במה שחיוני. אנחנו חייבים להתחיל להתמקד בחיוני, ולהתחיל לוותר על כל ההבדלים בינינו. זו הטעות הפוליטית שבגללה אנחנו עכשיו בבוץ, שהמנהיגים שלנו הם כל כך רבויי אגו, שהם לא מסוגלים לשים את האגו בצד ולהתאגד לטובת הציבור. הם פשוט שכחו את התפקיד שלהם, והם לא אנשים רעים, הם פשוט איבדו את הדרך, ואם אנחנו לא נלמד אותם, הם לא ילמדו. וכמו שכן, אני הייתי צריכה ללמד את אמא שלי להתנהג אליי יפה, כן? כי היא לא הייתה מודעת לזה, והיא לא הייתה גם מוכנה להסתכל על זה בהתחלה, שהיא מעליבה אותי, ושהיא פוגעת אותי, ושאני כל הזמן הולכת מקובצת ואפילו לא יודעת. אז לקח לי קצת זמן לנער אותה, ולפעמים אנחנו נמצאים מול מישהו שהוא פשוט לא בקשב. הוא לא מסוגל לראות, זה לא כי הוא בן אדם רע, זה לא כי הוא עושה לנו את זה בכוונה. הוא פשוט, יש לו איזה חלק שחסר את הקשב הזה, את ההקשבה הזאת לאחר. וזה נובע רק מפחד, מאיזשהו מסך שהוא שם שם בגלל פגיעות. וכשאנחנו מבינים שכל אחד הוא אלים כי הוא פגיע, כי הוא סופר פגיע, כי הוא כמו איזה רכיכה בפנים, אנחנו יכולים לפתח כלפי איזה חמלה ולהבין שהאדם הכי חזק זה האדם הזה שמסוגל לחייך תחת כל מצב. ולהיות בלב פתוח. ועם זאת להגן על עצמו לשדר ולדבר גבולות בריאים, גבולות בריאים בינו לבין עצמו, בינה לבין עצמה ובינינו לבין אחרים. זה כל מה שמתבקש מאיתנו תכלס, כאילו זה המקום היחיד בעיניי שאפשר למצוא בו מחדש את האנושיות הזאת, להבין מה זה באמת אומר להיות יצור אנושי. ולמה יש עכשיו, תחשבו על זה, איזה מדהים, זה כאילו תהליך סלקציה של הטבע. וזה האם אני אעמוד בסלקציה? האם אני אשרוד?
אז כן, אתם תשרדו, אתם כולכם תשרדו, אם אתם תנשמו רגע ותפסיקו להיות בפאניקה. כאילו, סטופ. פשוט פוס, פוס. בואו ננשום, זו נשימה טובה כזה לסרעפת. דרך הפה או דרך האף, לא משנה, פשוט למלא את כל הגוף באוויר עד שירגיש שכל הבטן מתנפחת. אני לא התחלתי ללמוד לאחרונה שכל החיים אני נושמת הפוך. לא יודעת לנשום. הולכת עם בטן מקובצת, ועוד צוחקת על אנשים שהולכים עם תחת מקובץ, ולא שמה לב שאני הולכת עם בטן מקובצת. אם רגע אחד, ברגע המשבר, פשוט במקום לענות, נעצור רגע ורק ננשום. מרווח קטן. לשאוף רק להגיע לנינוחות בכל מצב. זאת מטרה נעלה. Don't you think? הכרתי עכשיו איזו להקה חדשה שאני עפה עליה. היא לא חדשה, היא מ-2014, משהו כזה, קוראים לה סילבנסו. שמעתם עליה? בקיצור, זה משהו אלטרנטיבי מטורף. איזה דואו מגניב. היא נשמעת אירית, כמו כזה קוקורוזי כזה, ואז היא כזה מדברת, והיא בכלל אמריקאית. פיפיה. מוקדת כמו איזה אלה. ווואו, ממש מעורר השראה. אז אני ממש ממליצה לכם להקשיב. אני התחברתי. אני אשים את הלינק למטה גם. קורונה. אתם יודעים שהחיידק עצמו, הוא נראה כמו כתר של הכנסייה, כזה מין כתר עם קוצים, בגלל זה הוא קיבל את השם קורונה, כי הוא גם נראה כמו כדור עם קוצים כזה. וזה מדהים זה התחיל בסין, שסין כיום בעצם מראה לנו אי המוקד שמשלם את המחיר הכי כבד על התיעוס העולמי. ותראו איזה מטורף זה, שאיך שלכמה ימים הפסיקו שם את העבודות, במפעלים פתאום יש שם שמיים. אתם קולטים באיזה רמות של זיהום הם חיים? והם חיים בתנאים של עבדות מודרנית. זה משוגע שזה מתאפשר ככה ב-2020. שמעו, יש לנו הרבה עבודה. יש המון עבודה, וזה ייקח כמה עשורים לשקם את הפלנטה הזאת. ויכול להיות שבדרך יהיה דילול אוכלוסין, ואנחנו צריכים, בעיניי, להחליף את הפאניקה באחריות אישית. וכל אחד פשוט לעשות מה שהוא יכול, לצרוך כמה שפחות, לאכול כמה שפחות, להפחית אכילת בשר, להפחית אכילת מוצרי חלב, ביצים, הכל, להתחיל להפחית הוצאות. זה איזושהי קריאה, תודה לך מורה קורונה, שאת מזכירה לנו, לחזור ולחיות יותר פשוט. לחזור לפשטות, לחזור לערכים של פשטות, של הסתפקות במועט. זה אני כזה קצת מתגעגעת לשנות ה-80, טוב, כי זה גם התקופה שגדלתי בה. גם כי הייתה שם איזושהי תמימות כזאת שהיום כבר אין. משהו באינטימיות של תל אביב, להיות בתל אביב בשנות ה-80, זה היה כזה מין חכמה, ולא חממה. ולא שהיה לי כזה כיף, כן? והיא גם סבלתי מהקיום שלי, אבל היה שם גם קסם.
שם בתל אביב, בגיל 12 בשנת 80 ו... כמה? 85. בגיל 12 ראיתי את הסיפור שלנו נגמר בהקרנה הראשונה, ואז חזרתי הביתה. גרנו בקומה האחרונה, והיה לנו מרפסת שכזה משקיפה לשמיים, והיה כזה ים, הייתי מדמיינת את כל הגגות של הבתים שהיו מלאים דודי שמש, שזה כמו ים עם מלא מלא ספינות פיראטיים בכל המרחב, ואני הייתי כזה במרחב הזה והייתי פיראטית, וזה היה כאילו כזה ריגוש. ואז השמיים היו, הייתה שקיעה מטורפת בצבע אדום, בדיוק כמו בסרט. ואני הייתי מלכת העולם שלי. וסיפור שלנו נגמר הוא ספר מדהים, מיתוס מדהים של ימינו. אז כן, אני מתגעגעת קצת לתום הזה של הילדות, שזה משהו שתמיד יש אותו בי, אבל קצת חסר אותו בעולם שלי. בעולם שלי יש המון השראה ואנשים טובים ויפים והמון כוונות טובות והמון יצירות יפות ודברים מעוררי השראה. אבל קצת עבדה לנו התמימות שאולי אנחנו צריכים עכשיו להיות בבית ולהביט על הילדים. הם גדלים כל כך מהר. בת שלי בת 17, עכשיו היה לה, היא מזל גלי. י' א', איזה גיל, אתם זוכרים איך זה להיות בני 17, על האיסטר, על האיסטר. עוד לחוות את זה בתור אם יחידה בבית, לבת יחידה. אנחנו כמו זוג, אז זה פתאום קצת לחוות אותה מרוחקת בעולם שלה, אבל היא כן משתפת בדברים החשובים, ויש לנו קשר מדהים, היא מדהימה. כיף לי להעצים אותה ו... גם להרגיש קצת זה כמו, מרגיש לפעמים כמו אני אחות גדולה שלה, אני גם אמא שלה, ואני גם האחות הגדולה שלה, אני הגארדיאן שלה, אני המלאך שלה, אני אעשה הכל בשבילה. כי היא פשוט היא שלי, ואנחנו צריכים לדאוג ליצירים שיצרנו, כאילו הם בבת עינינו, ואם כולנו ננהג ככה כלפי כל מה שבסביבה הקרובה שלנו, במעגלים הכי הכי קטנים, זה מספיק כדי ליצור פה תדר אחר לגמרי. תודה לך, המלכה קורונה, שמזכירה לנו שאנחנו מדבקים, אז אנחנו יכולים לבחור להדביק אחד את השני במחשבות טובות, בכוונות טובות, באהבה, ברגשות חיוביים, בנדיבות, בעזרה הדדית. ולהבין שאנחנו, שיותר זול להכיל את האויבים שלנו מאשר להילחם בהם. ושיש מספיק לכולם. אין הוגה שיש להתחלק בה. הנה, אני קצת עזבתי את הנושא, אבל אם נחזור לנושא של תפיסת עולם מנותקת מול תפיסת עולם מחוברת, אז דרך תפיסת עולם המנותקת, כמו שמסביר אותה נסים הרמי, זה בעצם התפיסה שאנחנו חיים בה היום, השפה הדומיננטית שרואה את היקום כמקרי, כשרירותי, כיקום שהחל באיזשהו מפץ גדול לפני איזה 15 מיליארד שנה או 13 מיליארד, לא זוכרת, ומאז היקום הולך ומתרחב, ובסופו של דבר נחזור שוב למצב של אנתרופיה, של הרס וכליה ונעלם. זאת התפיסה המדעית שלפיה גם האטום אין בו תודעה. כל החלקיקים התת-אטומיים הם כל מיני חלקיקים מוזרים חסרי היגיון שמרחפים בחלל בתנועה סחרורית, אבל יש להם כל מיני חוקים שאת חלקם אנחנו מנסים להבין או מנסים להגדיר לפחות, אנחנו לא מבינים אבל אנחנו מנסים להגדיר, ויש דברים שאנחנו לא מבינים בכלל, כמו למשל היום בפיזיקה קוונטית, שמראה לנו שכאילו היקום הוא לא צפוי, שהתודעה שלי משפיעה על הניסוי, התודעה שלי משפיעה על מה שקורה,
שהכל באמת מצד אחד כאילו שרירותי, אבל הוא לא באמת שרירותי, כי התודעה שלי היא מה שיצרה אותו, ואם אני יכולה לשלוט בתודעה, אם אני לא שולטת בתודעה שלי, אז זה שרירותי. אבל אם אני שולטת בתודעה שלי, אז זה לא שרירותי. והיקום, לפי תפיסת העולם המחוברת, הוא יקום שבו לאטום יש תודעה. אנחנו חיים ביקום אינטליגנטי, שבו הכל חי והכל מחובר, הכל שדה מאוחד שאנחנו מתקיימים בו ביחד ביחסי גומלין, זה כמו מוח אחד גדול, זה המטריקס, זה אין סוף חיוותים מכל מקום לכל מקום. והתפיסת העולם המנותקת היא בעצם שייכת לתרבות המערב ולמדע, לתפיסה המדעית, שבעצם זאת הדת שלנו היום, דת המדע. ובגלל שבעצם הוציאו את אלוהים מהמשוואה, הפכו את היקום למכניסטי. כן, אנחנו אומרים היקום המכני או היקום ניוטוניאני על שם ניוטון, שכביכול התייחס ליקום כמכונה. הוא אמר שמתקיים הבורא ומתקיימת הבריאה, והבורא יצר בריאה, אבל הוא קיים בנפרד מהבריאה שלו. אז זה כביכול נותן לנו את התחושה שאנחנו יכולים להתקיים מחוץ לאלוהים, שאלוהים הוא במקום אחר. ובעצם, אז מה יש פה? רק חומר. זאת תפיסת עולם המנותקת, כן? ולכן הכל זה רק חלקים מכניסטיים, כמו האטום, כמו האיברים, כמו כל עולם התופעות על פני, פני הפלנטה, הכל נפרד. כן, אנחנו חיים בעולם של דואליות. כן, חום, קור, זכר, נקבה, יום, לילה, חיים, מוות. זכר, נקבה, אם לא אמרתי כבר. ואהבה, אי-אהבה, חיבור, חוסר חיבור, הרמוניה, דיס-הרמוניה, אלוהים, אין אלוהים. אמונה, אין אמונה, כן? יש לנו את היכולת להיות בתוך זה ולהיות מחוץ לזה. זה הייחוד של היצור האנושי. היצור האנושי הוא סרגל מדידה של היקום, כמו שהראה לנו ליאונרדו דה וינצ'י עם האיש הויטרוביאני שלו. האדם הוא סרגל מדידה של היקום, הוא מכיל בתוכו גם את המיקרו וגם את המקרו. יש לנו, אנחנו סוג של סף אירועים, סף שיכול לראות או פנימה אל תוך הביולוגיה, אל תוך הפיזיקה, אל תוך הכימיה, או החוצה אל האסטרונומיה. וכביכול, בתפיסת העולם המנותקת, שתי העולמות האלה נפרדים, אבל לא. לנו יכולת להגיד שאנחנו תבונה תאורה ללא קשר למשהו אישי, ואני יכולה להגיד לעצמי ההפך, לא, לא קיים דבר כזה שהוא לא אישי. איזה עיניים מציצות פה מאחורה? מה מתבונן? מה מתבונן מאחורי העיניים הזה? אני החושב ואני המחשבה. אז לפי תפיסת העולם המנותקת, אנחנו חיים בעולם שרירותי, מכניסטי, כאוטי, של ניסוי ותהייה אבולוציוני, של ברירת מחדל של החזק שורד. האבולוציה מתרחשת לפי החזק שורד, אוקיי? והתרבות תמיד מתקדמת מהפרימיטיבי אל המתקדם. והיקום, הזמן נע בין עבר ועתיד, וכל הקיום הוא קו. הוא קו ליניארי, מתחלה, אמצע וסוף, אין סוף אינטרוולים בין לבין על הסקאלה הזאת שיש לה התחלה וסוף. בתפיסת העולם המחוברת, הפרדיגמה החדשה, אומרת שמגיעה מתרבויות מזרחיות, תרבויות ילידיות ברחבי העולם משחר ההיסטוריה, שהיקום הוא מחזורי.
שהקיום הוא אינסופי. שמה שקבוע, הדבר היחיד שקבוע ביקום זה שהכל משתנה. אבל כן יש משהו שהוא נשאר, וזאת התודעה המתפתחת של היקום. וגם ההבנה שאהבה זה הכוח החזק ביקום. בגלל שהיקום הוא אינסופי, תמיד תהיה שם עוד אהבה. לא משנה כמה שליליות תהיה, תהיה עוד אהבה. יהיה עוד שליליות, יהיה עוד אהבה. יהיה עוד שליליות, יהיה עוד אהבה. תהיה עוד שליליות, תהיה עוד אהבה. תהיה עוד שליליות, תהיה עוד אהבה. תהיה עוד שליליות, תהיה עוד אהבה. כשתהיה עוד שליליות, תהיה עוד אהבה. וכשתהיה עוד שליליות, תהיה עוד אהבה. וכשתהיה עוד שליליות, תהיה עוד אהבה, ועוד אהבה, ועוד אהבה, ועוד אהבה. ותמיד אין סוף לאהבה, כי זה כוח בלתי נלאה, זה כוח הפעימה של הלב. מה גורם לפלנטות להסתחרר על צירם? אהבה. מה גורם לאטום להסתחרר על סביבו, על צירו? אהבה. מה גורם לגלקסיה להסתובב על צירה? רק אהבה. זהו חוק הספין, הכל מסתחרר כל הזמן חוק הספין. זה החוק הפיזיקלי מספר אחד ביקום, ועוד לפני שידעתי שזה קיים, לפני שהתחלתי ללמוד גיאומטריה מקודשת, שלפעמים כשהייתי יושבת במדיטציה וממש מצליחה ככה להגיע עמוק, הייתי ממש יכולה להרגיש סחרור. ממש, יכולתי להרגיש את הציר הזה ושאני מסתחררת, לא יודעת אם יצא לכם לחוות את זה פעם, זאת הרגשה ממש נעימה. כי בעצם, אתם יודעים ש-earth ו-heart באנגלית זה אותם אותיות? לב וכדור הארץ באנגלית זה אותם אותיות, earth ו-heart. ואתם יודעים שהתדר של הלב זהה לתדר של האדמה? זה בערך 7.5 הרץ, וזה נקרא תהודת שומן. תהודת שומן זה התדר המדיד של כדור הארץ, זה איזשהו שקלול שעושים מליבת כדור הארץ ועד איונוספירה, עושים איזה מספר סטטיסטי כזה, וזה 7.5 הרץ בדרך כלל בעשורים האחרונים, וזה זהה בכל כל החי והצומח והדומם בכדור הארץ, הכל לפי הפולס הזה, זה פולס, של כדור הארץ, כן, זאת פעימה שמגיעה מהליבה שלה, איפה שנמצאת מגמה. וזה בעצם גם מה שיוצר את פעימת הלב. אז אנחנו אמורים, אנחנו פועמים באותו תדר. אנחנו בני האדמה. אני ממש בזמן האחרון מרגישה קריאה חזקה לחזור לאדמה, ממש לסגוד לאדמה, ממש כאילו אני לומדת על האם הגדולה ועל איך עברנו ממטריארכיה לפטריארכיה ואיך אנחנו הגענו למצב שאנחנו נמצאים בו היום, ואני רוצה לחלוק את כל הידע הזה איתכם. יש לי המון מה ללמד, המון מה להגיד, ויש לי מידע ממש ממש מועיל. גיאומטריה מקודשת זה הידע שיעזור לנו לצלוח את התקופה הזאת ולנהל בעצם החלטות יותר חכמות ומיטיבות לחיים שלנו ושל הפלנטה כולה. לקבל אחריות אישית, לקחת אחריות אישית על כל מה שאנחנו יכולים. כן, כל אחד, ברור, כל הפלנטה הזאת זה 100%, אבל לכל אחד יש את 100% שלו. אז אני צריכה לוודא שאני ב-100% שלי, כן? גם בזוגיות, שזה 50-50, כל אחד יש את 100% שלו. אז אם אני לא 100% שלי, אני לא יכולה לצפות שהשני יהיה. אז נכון, אנחנו לא תמיד 100%, אבל גם אם 30% שלי היום זה 100%, אז זה 100%. אם היום 100% שלי זה 10%, אני חייבת להיות במיטה כל היום, יאללה, 100%. 10%. לקחת הכל יותר בצ'יל,
באמת, לי יש איזה בוסית פנימית שלפעמים אני מתה מעצמי, כאילו, כבר די. כל רגע שאני נחה, אני תמיד ארגיש לי כשאתה שם, למה את לא עובדת? מה, עכשיו כאילו, את רק חוקרת, לא משלמים לך על זה לחקור. כבר עושה את זה 12 שנה. בסדר, ועכשיו, בדיוק בגלל זה, כי אני כבר 12 שנה עושה את זה בזמני הפנוי, ולא רק בשבילי, כי אני ידעתי שיום יבוא ואני אחלוק את כל הדברים האלה. אז אני רוצה לחלוק בפניכם את עיקרי הגיאומטריה המקודשת. אני פותחת באופן רשמי, אני משיקה את הרעיון של האקדמיה למדעי הנשמה של יסמין ברגנר. אני לאט לאט מקימה אקדמיה, יכול להיות שזה ייקח לי שנים. לי מושג. אני מקווה שאני לא אעשה את זה לבד. זה גם קול קורא, קול קורא להקמת קולקטיב אומנותי. ליצור קולקטיב של אנשים בכל מיני תחומים של אומנות, מחקר, פילוסופיה, מדע, להתחיל לשתף פעולה וליצור פרויקטים של חיזוק והעצמה של העולם, של תרומה ובחלוקת ידע מועיל. אחת המתנות של הקורונה זה גם להתחיל להפעיל יותר שיקול דעת, אוקיי? לבחירות שלנו. מה אני קונה בסופר? איזה תרופות אני לוקחת, אם בכלל? כמה ולמה אני מחסנת את הילדים שלי? לאיזה מערכת חינוך אני שולחת אותם? האם יש לי כישורי תקשורת? האם כדאי שאני אשפר את הכישורי תקשורת שלי? האם כדאי שאני אמד לשלוט בכעס שלי? האם כדאי שאני אלמד איך האחר חי? האם כדאי שאני אלמד על תרבויות העולם? האם יש שם משהו בשבילי שאני יכולה ללמוד ממנו? איך יכולה לעזור לי הבנה של מיתולוגיה השוואתית וכמה השראה זה יכול לתת לי בחיים האישיים שלי? Storytelling at its best. למה חשוב ללמוד את רפואת האדמה וצמחי המרפא, הירקות, הפירות, תזונה? כמה חשוב לישון טוב, כמה חשוב לא לוותר על מקורות העוצמה שלנו, לעשות דברים בשביל עצמנו, לפנק את עצמנו קצת, לדאוג לעצמנו, לאכול טוב, לישון טוב, להקדיש זמן לחברים, למשפחה, ליוגה, למדיטציה, ללכת עם הכלבים, לקרוא איזה פאקינג ספר, לאכול איזה אגס במקום פיטה. אגסים זה להיט, גם אשכוליות. אני טוחנת אשכוליות חורף, זה ממש להיט של חורף, אשכוליות, יש גם אשכולית דם, שהיא כזה מין החלאה בין תפוז דם לאשכולית, וזה טעים בטירוף, וגם יש את האשכולית הרגילה, שכבודה במקומה מונח שהיא קצת יותר מתוקה, אם אני לא טועה. אבל כן, אני עושה לי איזה יוגורט עם עוזים, עם אשכולית, עם פלחי אשכולית וחמוציות, וזרעי צ'יה, וזה טעים ובריא, ואפשר גם בלי יוגורט. ככה נטורל, לפעמים פשוט פלחי אשכולית בקערה, זה להיט, וזה מחזיק אותי עד הצהריים. כן, נגיד אחת הדילמות האישיות שלי זה שאני לא מצליחה להפסיק לאכול בשר. אני כל הזמן מנסה, אבל אני חיה עם קרניבוריות לא קטנה בבית, וזה מקשה על העניינים. כאילו, אם הייתי רווקוס, בטח היה לי הרבה יותר קל, הייתי יכולת הרבה פחות, אבל כאילו, זו צריכה בשר כל יום. אני לא מונעת ממנה או נסה לחנך אותה. הייתה תקופה שהיינו צמחוניות, וגם הייתי פעם צמחונית איזה 4 שנים, אבל כשזו נולדה, אז הפסקתי להיות צמחונית, אמרתי, אני לא מונעת מעצמי כלום. אבל כל החיים יש לי בעיה מוסרית, אני יודעת שאני
רוצה להפסיק לאכול בשר, מצד שני יש בי כזה קרייבינג, ובגלל שכוח רצון זה לא בעיה אצלי, יש לי המון כוח רצון לעשות כל מה שאני רוצה, לא מבינה למה זה כל כך קשה לי. האם יש סיבה יותר עמוקה שבגללה אני לא מצליחה להפסיק לאכול בשר? האם זה כשל אישי שלי? כזה כשל כאילו כי יש איזה דיסוננס בין הרצון לבין היכולת, ואני שואלת את זה, אוקיי, מאיפה הרצון? האם זה, אני, להפסיק לאכול בשר זה משהו שאני צריכה לעשות, כי זה מה שמצופה ממני, או כי זה מה שאני באמת רוצה? כי תכלס, אם יש משהו שלמדתי לאחרונה מלווה שלי מאיה, זה שיש שפת חמוץ ושפת בריא. ושפת חמוץ זה כאילו אני צריכה, אני חייבת, כן? אני חייבת לשלם את החשבונות. לעומת השפה של הבריא זה אני בוחרת לשלם את החשבון. אני בוחרת לאכול בריא. אני לא צריכה לאכול בריא, אני בוחרת לאכול בריא. זאת הבחירה. וזה המזלג שאנחנו עומדים בו עכשיו כמין אנושי, כפלנטה. צריך לזכור, אנחנו חלק מהאבולוציה של גאיה, של כדור הארץ. אנחנו סתם פשפשים על הפרווה שלה. יכולים להער אותנו בכל שלב, אנחנו יכולים להיכחד מחר. תכלס, אולי ככה ייטב לנו. אם ככה אנחנו מתנהגים למקום המדהים הזה, לממלכת הטבע, החיות, החרקים, כל הממלכות, אם ככה אנחנו מתייחסים לעצמנו, אז אולי לא מגיע לנו. אי אפשר. זה כמו שכל מערכת יחסים, אם אין הערכה בתוך המערכת יחסים, אז אין לה, היא לא יכולה להתקיים. ועכשיו אנחנו צריכים להבין שכל החלטה שאנחנו נעשה חייבת להיות לטובת הכלל. אי אפשר להשאיר אף אחד בחוץ, חייבים להתמקד רק במכנה המשותף ולהתעלם מכל השאר. זה היופי בקורונה, שעכשיו כולם חשודים. כל אחד הוא חולה פוטנציאלי. כולנו מדבקים. כמו עם הפפילומה, הפפילומה זה האיידס של שנות ה-2000. פפילומה זה המכה של ה... זה העונש על הפריצות המינית שלנו, על זה שאנחנו כבר... לא להגיד, זה לא, אני לא מתכוונת להגיד בכך שאנשים שעושים סקס עם הרבה פרטנרים הם לא בסדר, אלא במובן העמוק שאנחנו הוצאנו מזה את הנשמה של זה, ו... ברור שיש מקום לסקס בלי רגשות, אין לי בעיה עם זה, אבל זה עמידה. ואני גם בתור בן אדם שסקס ואהבה זה משהו שחשוב לו כל החיים, אני גם כן כבר שלא ברצוני קצת התרחקתי מזה ואני לא יודעת איך לחזור. זה לא קורה לי. ואני שואלת את עצמי למה? מה, זה גם כשל שלי? לא, יש כאן כנראה איזושהי סיבה יותר עמוקה, יש כאן איזה משהו שאני צריכה להבין. ואם יש משהו שהקורונה היא בעצם הקורונה, זה ביטוי למחלה פסיכולוגית, לפסיכוזה, שיש לה שם, שטבע את השני, יש לנו שני מקורות שטבעו את המושג הזה, מושג ילידי ומושג מערבי. המושג הילידי הוא כמובן הראשון, והוא מגיע משבט אינדיאני שנקרא שבט הקרי בצפון אמריקה, שהם בתחילת המאה כמובן סבלו מהקולוניאליזם, מהכיבוש האמריקאי, שעשה בהם שמות וטבח בהם ומחק שבטים שלמים ושלח את הניצולים לפנימיות ולא נתן להם לקיים את התרבות שלהם ולדבר את השפה שלהם, הוא פשוט הרג את התרבות. ואנחנו רואים שזה חוזר בכל העולם, זה היה הקולוניאליזם. אז הקולוניאליזם הוא ביטוי למחלה נפשית עמוקה, של פסיכוזה נפשית אנושית, של אכילה. אז זה מתרחש ברמה של היחסים בינלאומיים, של הדיפלומטיה, של השטחים, של הגבולות, כן, כיבוש,
שהמדינה הזאת, הנה מלחמת עולם, אלה הכובשים את השטח הזה, עכשיו זה שלי, עכשיו זה שלי, עכשיו זה שלי, זה כבר לא שלי, זה כבר כן שלי, זה לא שלי, זה כן שלי. נכון, אנחנו, אם, אני אשלח לינק לעוד מאמר שאני כתבתי, שאני תרגמתי מאנגלית, שהוא בדיוק על הנושא הזה שאני מדברת עכשיו, על הפסיכוזה האנושית הזאת, קוראים לה, שזה בעצם הבן אדם שטבע אותה במערב, קוראים לו פול לוי, והוא קורא לזה אגופרניה ממאירה, השם הילידי של זה, של שבט הקרי, זה נקרא וויטיקו. עכשיו, מאיפה הגיע וויטיקו? בגלל שהאינדיאנים סבלו כל כך הרבה תחת ההשפעה האמריקאית, הם חוו כל כך הרבה חוסר אנושיות בעצם. הם חוו מחיקה, הם חוו מה זה להיות לא רלוונטי. שלא רואים אותך בכלל, פשוט מוחקים אותך, כאילו אתה בכלל לא שם, אתה בכלל לא קיים, אתה חלק מהסבים. כמו שקרה אצל הילידים האבוריג'נים, שקבלו אותם וקראו להם פונה, התייחסו להם כמו איזה חיה. איפה הייתי? אוקיי, אז וויטיקו. וויטיקו. זה שד נפשי, זה ארפד, כמו מין אנרגיה ארפדית, מוצצת אנרגיה, שלוקחת ולוקחת ולוקחת, בלי לתת שום דבר בתמורה. יש לכם הרפדים רגשיים כאלה בחיים? יש לכם דברים שאתם עושים, שאתם מרגישים שמוצצים מכם אנרגיה, עד שאתם מופלים שדודים? יש בן אדם שאיך שאתם מתקרבים אליו, האנרגיה עוזלת מכם? איפה המקומות שבהם יש לכם איזה חור בכלי שנוזל מכם אנרגיה, או שאנחנו לפעמים לוקחים אנרגיה מאנשים, נכון? אנחנו גם כן לפעמים מוצצי אנרגיה, כל אחד מאיתנו הוא גם הרפד. הוא גם נמצץ והוא גם מוצץ. אנחנו כולנו יתושים מוצצי דם. אז זה מסוג של מחלה נפשית, שבגלל שהיא בנפש קשה מאוד לעקוב אחריה, ואנחנו מנסים לבחון אותה בדיוק בעיניים, שהן גם חולות. זה עיוור שמנסה לראות, חירש שמנסה לשמוע, נכה שמנסה ללכת, מישהו שמנסה לזהות טעם שהוא אף פעם לא טעם. המצרים הקדמונים דיברו על 360 חושים. 360 נטרו, כמו שבאקסגרמות יש 64 מצבי הוויה, במצרים העתיקה יש 360 מצבי הוויה, שכל אחד מהם הוא מלאך, הוא ארק אנג'ל, הוא זווית. ארק, ארץ, הוא זווית, מלאך, מערכת יחסים. ספירלית, מלשון ספירה, זה כמו 360 מעלות, כן? כל אספקט כזה הוא זווית, הוא היבט, אז להם היה גם פנתיאון, אלים ואלות, 360, כמו בהינדואיזם שיש להם המון אלים ואלות, אז לא אותם מספרים, אבל ייצוגים של ארכיטיפים מאוד מאוד דומים, בשפות אומנותיות שונות, בתקופות שונות בהיסטוריה, זה הכל מרתק, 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 ואת כל זה יש לי לחלוק בפניכם. אז אני מקימה את האקדמיה למדעי הנשמה, שתלמד גיאומטריה מקודשת, שתלמד היסטוריה של קעקועים, שתלמד אנתרופולוגיה, שתלמד מיתולוגיה, שתלמד אומנות, תרבות, הגות, שתפרסם אומנים ואומניות, שנעשה רעיונות מעוררי השראה עם אנשים מעוררי השראה, ויהיה מקום לכולם. וזה יהיה משהו חדש, וזה יקום מתוך הקולקטיב, אני לא יכולה להקים את זה לבד. אני צריכה לשתף פעולה עם אנשים שהם מאסטרים בתחומם. אז הכל קורה לאנשים שהם מרגישים שהם מאסטרים בתחומם, שיש להם הרבה שנות ניסיון במה שהם עושים, שיש לכם... אם יש לכם תשוקה עזה, אוקיי? קריטריונים. אחד,
אם אתם מסכימים ומסכימות, שהאדם באשר הוא יצור יצירתי, שאנחנו הומו אסתטיקוס, שהחיפוש אחר היופי היא בבסיס ההוויה שלנו. אם אתם מסכימים עם הקביעה הזאת, וזה לא משנה אם אתם stay at home mom, או אמנית, או אדריכל, או גנן, יש לכם רצון להתלבש בדרך שנעימה לכם לעין, לעצב את הבית שלכם בדרך שנעימה לכם לעין, לראות הרמוניה מסביבכם, לאהוב ניקיון ולא לכלוך, לאהוב ניקיון, לאהוב סימטריה, לאהוב את הטבע. אלה דברים שהם טבעיים לנו. אז החיפוש אחר היופי הוא בעצם מה שיוצר את ה... ומייחד את ההומו ספיאנס, ולכן קוראים לו גם הומו אסתטיקוס. ו... ובתוך זה אני מאמינה שכל אחד הוא אומן ואמנית, וכל אחד הוא מדען ומדענית, ולא משנה מה אנחנו עושים. והאדם הילידי מלמד אותנו על ידי זה שהוא מדען שלומד ישירות מהטבע. אם אנחנו נשב יותר בטבע ופשוט נתבונן בו, אנחנו נבין את הכל. ואז כאילו אנחנו נעשה את מה שעושה לנו כיף. כי ברגע שאנחנו גם יושבים על האדמה, אז אנחנו מסתנכרנים עם התדר שבין הלב שלנו לכדור הארץ. אז אנחנו יכולים להיות יותר רגועים ולהחליט משם החלטות יותר טובות, ולהקדיש יותר זמן לדברים שחשובים לנו, ולהיות יותר פרודוקטיביים. תחשבו כמה פרודוקטיביות זה יוצר. אז אם יש לי חלום, לא משנה מהו, אני ייצור אותו, ואני אמצא את האנשים שיעזרו לי, כי אנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד. אנחנו צריכים להתאגד, we need to team up. Team up. לא משנה באיזה תחום אתם, team up. תתחילו ליצור שותפויות. שותפויות יצירתיות. אוקיי, אז קריטריון אחד. ההבנה שהאדם הוא אומן ואומנית במהותו. ומחפש תמיד אחר היופי, הטוב והאמת. וזאת, זה המצב הטבעי שלנו. ושתיים, להיות, אם יש לכם חוויה של ייעוד, של אתם מסתובבים בתחושה שיש לכם איזושהי תרומה לעולם, שיש לכם איזשהו תפקיד בעולם, זה לא שוויצריות, זה לא התנשאות, זה משהו שגם אני מרגישה, אני חיה איזשהו ייעוד, איזשהו קול פנימי שאומר לי מה לעשות, והדבר הזה הוא תמיד יותר גדול ממני. הוא תמיד גם רוצה לחשוב גם על אחרים. זה לא שאני מושלמת, אני גם נכשלת. אני גם אין לי מודעות להכל, אבל לפחות יש לי איזה קול עקבי בתוכי שרוצה להשתפר ורוצה לדעת אם הוא פגע ומוכן לבקש סליחה ומתכוון תמיד לטוב. ואם אנחנו כולנו נעשה את זה, ופשוט נשתדל להיות נחמדים אחד על השני, just be fucking nice. וכל כך כואב להיות נחמד, זה לא עלי כסף. Just be fucking nice. ותפסיקו לריב, כמו ילדים קטנים על טריטוריה, יש מספיק מקום לכולם, אפשר להתחלק. הם היו פה קודם, כן, הם היו פה קודם, סורי, אבל הם היו פה קודם, נכון, אנחנו היו לפניהם פעם, כן, אבל כאילו. די, נו, יקראו את מרקס, הגזל הראשוני. אדמה לא שייכת לאף אחד, אנחנו שייכים לה, אנחנו נחזור אליה. אדמה, רק אנחנו קיבלנו את הזכות לשמור על האדמה. Everything comes from mom. הכל בא מאימא. אנחנו צריכים להכיר בעובדה שזאת בעצם המשמעות של מטריארכיה. מטריארכיה, זה שאני אומרת שבהיסטוריה, בפרה-היסטוריה היו תרבויות שהיו מטריארכליות, זה לא ההפך של פטריארכליה, זה של פטריארכיה. זה לא אומר שהאישה, שהנקבי הוא השולט. לא, זה משהו אחר. מטריארכיה אומרת שבעצם הכוח היוצר ביקום הוא נקבי במהותו. אני אחזור על זה. הכוח היוצר ביקום הוא נקבי במהותו. כי אנחנו חיים ביקום שבורא את עצמו לאינסוף. אנחנו חיים ביקום שיולד את עצמו לאינסוף, ללידה, לתכונה, נקבית.
אוקיי? אז אם יש לכם איזו התנגדות למה שאני אומרת, אני לא מדברת פה על גברים ונשים, זה מעבר למגדר, זה יסודות. בי יש 49% זכריות, ו-51% נקביות, בגלל זה אני אישה. אבל יש בי גם זכריות, הרבה, תאמינו לי, לא חסר. וכן, דווקא בא לי לחזור לאיזה טבע יותר נקבי, כולנו מתגעגעים לזה כל כך, לקצת רכות, זה לא אומר שאני עכשיו נהיה סיסי. לא, זה רכות, זה פשוט גם תנועה יותר אלגנטית. זה יותר צלילות מחשבה. אני שמעתי אמירה מאוד מאוד מעניינת מאסטרולוג שאני מקשיבה לו, אמרתי לכם שאני מקשיבה הרבה לאסטרולוגיה, כי זה מאוד מאוד חכם, ואני מאוד מאוד ממליצה לכם. גם זה עוזר להירגע על בסיס יומיומי, כשאני מקבלת אישור לכל מה שאני מרגישה בכוכבים. תחשבו את זה, כל יום, או כן, כל פעם שיש שידור, ואני רואה שידור, בוא נגיד, בממוצע פעם בשבוע לפחות, לפעמים פעמיים בשבוע, זה נותן לי אישור למה שאני מרגישה, למה שעובר עליי, ואז אני יודעת שהכל טוב, אני בסינק. אנחנו תמיד בסינק. אני אוהבת את המחשבה שאני תמיד בסינכרון. לעשות קצת EFT אף פעם לא מזיק. מכירים EFT? כל פעם שיש לכם איזו מחשבה חיובית, כל פעם שיש לכם איזו קריאה של הרצון, כמו שאומרת שולמית לב ארי הנהדרת, שלמדתי מאפרת אשכנזי, חברתי יקרה. כשאנחנו עושים טאפינג, לא משנה איפה אפילו, כל מקום שבא לנו, אנחנו מרטיטים את השדה המגנטי שלנו, השדה האלקטרומגנטי. כמו לשלוח אבן למים ולראות את הרטיטים, כשאנחנו עושים ככה, בעיקר בנקודות דיקור, אז אנחנו מנערים את הרשת. או, לנער את השטיח. לרענן אותו. להבין מה, להרגיש אותו. זה כמו להפעיל את השרירים בגוף. פתאום להיזכר מאיזה שרירים אנחנו עשויים, להרגיש את עצמנו בתוך העצמות שלנו בהליכה. זה בעצם, זה מה שהמצרים קראו to go with the netters. זה באנגלית, כי אני לא יודעת לדבר את השפה המצרית, אבל הנטרו אלה כוחות הטבע, זה המקור למילה nature. נטרו, שזה פנתיאון האלים והאלות המצרי, שזה בעצם, כמו שאמרנו, לא אלים ואלות, אלא כוחות טבע שיוצרים את היקום, זה הכוחות האוניברסליים האלה שעומדים מאחורי הקלעים של עולם המציאות, זה היקום הבלתי מגולם. זה התבנית הגיאומטרית, זאת האינטליגנציה, שהיא כמו לוח אם בלתי מגולם, שהכל מוזן אליו, ואז הוא מחזיר אותו בחזרה למציאות. זה מה שדייוויד בוהם, הפיזיקאי, קרא הולו מובמנט. אחלה שיעור גיאומטריה מקודשת, אינטגרטיבי, נהניתי. כל כך הרבה זמן אני ככה מתקשה להביא את עצמי באופן ספונטני בהוראה, ואני מאוד שואפת להגיע לזה, ווואו, אולי זאת הייתה תפילת אש עכשיו. זה היה לגמרי ספונטני, ואני מרגישה שהעברתי הרבה חומר, ואני שמחה שהקלטתי את זה, כי כן חשבתי עליכם כשהקלטתי. בידיעה שאני אולי אפרסם את זה, אם זה יצא מספיק טוב, וואלה, אני מרגישה שזה קלח, ותודה למי שמקשיב ומקשיבה. אני מאוד מאוד מעריכה את זה, זה מאוד מאוד חשוב לי. אני עושה את זה כבר 12 שנה, כי באמת זה הייעוד שלי, בין שאר הדברים שאני עושה, האומנות, האימהות, הקעקועים, המחקר, הכל זה דברים שהם מבחינתי הם חלק ממכלול של העברת ידע שמגיע אליי דרך האומנויות שלי, ואני מרגישה תמיד צורך, איך שאני לומדת משהו חדש, תמיד אינסטינקטיבית בא לי לחלוק אותו. אבל זה לא תמיד קל.
לחצוב מילים, זה ממש מרגיש כאילו לחצוב אותם, לחצוב, כמו ספר יצירה. ניסיתי פעם ללמוד אותו עם בחור בשם אביב אורין, הוא עשה איזה סדנה. פשוט לא הצלחתי להבין כלום. אבל כן היו שם כל מיני צורות גיאומטריות כאלה, שזה ברור שהם למדו גיאומטריה מקודשת. ספר יצירה זה ספר מבנה היקום. ספר שמיוחס לאברהם, לארי. לאברהם אבינו ושארי חידש אותו, אני לא זוכרת, סליחו לי אם טעיתי. אבל כן, אז כאילו אני הגעתי קצת לחקר יהדות וחקר קבלה והיסטוריה יהודית דרך הקעקועים, דרך החלון הזה, לפני זה לא עניין אותי. יהדות באופן אישי זה לא משהו שמחרמן אותי בכלל, בהפך. הוא מוריד לי את הבונר. הוא ממש... מבאס אותי. ואני לא אומרת את זה בכוונה לפגוע באף אחד שצופה, ואני כבר או צופה, ואני כבר רוצה להגיד שאני מתנצלת, זה לא הכוונה שלי. אלא זה רק דעה אישית. פשוט, ואני אסביר גם למה, כן? זה לא שאני לא מעריכה שום דבר ביהדות, יש, הממדים האוניברסליים הם כמובן זהים לכל תרבות אחרת, בגלל זה אני חוקרת מיתולוגיה השוואתית, כי הכל תכלס מגיע מאותו מקור, שזה גיאומטריה מקודשת. אני פשוט לא אוהבת את הבעלות שיהדות לקחה על עצמה בעידן האחרון. האגוצנטריות הזאת היא שלא רואה אף אחד ממטר, והמחשבה הזאת שהאמת אצלי ואף אחד אחר לא חשוב, והאקסקלוז'ן הזה. ואני חווה את זה גם ברמה האישית וגם ברמה הקולקטיבית, וזה כואב. ובכלל, כאילו, פוליטיקת זהויות, כולנו מפולגים, כאילו, הקיום הדואלי הגיע, הוא לקראת מקסום. עוד שנייה נתנפץ לאלף רסיסים. מפץ גדול בפתח. אבל אין מה להתרגש, כי לפי תפיסה של גיאומטריה מקודשת, מפצים גדולים קטנים מתרחשים כל הזמן ברמה התת-אטומית. כל אטום צץ ונעלם, צץ ונעלם, צץ ונעלם, צץ ונעלם במהירות על. זה מה שקורה בגוף שלכם, האטום שלכם כל הזמן צץ ונעלם, צץ ונעלם, צץ ונעלם, צץ ונעלם, כמו אורות דיסקו. אתם יודעים לאן הוא נעלם? הוא חוזר למקור הבלתי מגולם. הוא חוזר לאחורי הקלעים, ללוח אם ואב. ואז המידע הזה מוזן בבלתי מגולם ומוחזר החוצה למציאות. וככה מתרחשת האבולוציה הספירלית, ספירלה אינסופית, ספינינג, ספינינג, ספיירל, כן? אינסוף ספירלות במרחב, והזמן לא באמת קיים. הכל מתרחש בו זמנית, גם ההיסטוריה. אנחנו רק חווים את התקופות ההיסטוריות כעבר ועתיד, אבל הן גם מתקיימות בו זמנית. ויש גם עוד ממדים שאנחנו לא מכירים, ולגוף שלנו יש גם גופים עדינים שאנחנו לא רואים. ולתודעה שלי יש ענן שהיא מתקשרת איתו, והיא מתקשרת עם הכל, והתודעה שלי בכל מקום, אבל אני רגישה רק כאן, ואני כל כך לבד, ואיפה אלוהים, לאן הוא הלך, ואיך הוא נטש אותנו כאן, אנחנו יתומים. ואין משמעות. אין משמעות, והכל שרירותי. אז למה לתרוח? אז אני אזרוק את הזבל בחוץ. אז אני אקנה עוד סמארטפון. אז אני אזפזפ עוד קצת ככה, כי כבר אין לי כוח לכל השטויות הזאת, אז אני אשן עוד שחטה. כי צריך להקות את הכאב איכשהו, זה קשה. אנחנו כוכב או אנושות פוסט-טראומטית, גם האנושות, גם ממלכת על החי. אנחנו מערכת אקולוגית אחת. המיתוס הכי נשכח והכי חשוב, שאף אחד כבר לא מדבר עליו,
זה המיתוס של כדור הארץ, של הפלנטה שלנו, גאיה. גאיה סופיה, גאיה סופיה, יש לה הרבה שמות. ארץ, אורד. לא משנה איך תרצו לקרוא לה. One strange rock. כדור אבן מרחף בחלל עם ליבה רותחת, מסתחרר בהטייה של 23 מעלות על הצד, שלוקח לו 26.200 או משהו אלף שנה לעשות סיבוב סביב השמש. שקורה בו כל כך הרבה בכל רגע ורגע. וגם לא קורה בו כלום. קורונה קוראת לנו לבחור. כל אחד מאיתנו הוא מלך ומלכה. כל אחד הוא אל ואלה. כל אחד הוא אדם וחווה, וכל אחד יש לו זכות להיות כאן, כל אחד הוא חלק מהמכלול. אם אנחנו ננסים לזכור את זה, איך בכלל אפשר לפגוע במישהו? איך מישהו יכול להיות עסוק במלחמה? לא, אבל יש לנו עבודה לעשות. זה איזון שבין לדמיין ולפעול, ולהתמיד בסבלנות ולהאמין, לחזק את האמונה בעצמנו, לחזק את האמונה ביקום, את האמון בעצמי ואת האמון ביקום, שהכל קורה לפי התוכנית, שגם אם יש כאוס מסביבי, בתוכי אני יכולה לבחור את נקודת השקט ולעשות הכי טוב שאני יכולה, תחת כל מצב. אני אוהבת את המחשבה שאני עושה הכי טוב שאני יכולה בכל מצב. ואני אוהבת את עצמי ומקבלת את עצמי באופן עמוק והמלא ביותר. וגם אם אני מפחדת, גם אם אני חווה חרדה, זה בסדר, זה גל. אני צריכה לשאול מאיפה הוא מגיע. אם אני חווה את זה, זה אומר שזה כבר בשדה. אם יש בי חרדה מהעתיד, זה לא באמת חרדה, החרדה היא קיימת עכשיו בשדה. אז בואו נתייחס אליה עכשיו, חרדה. זה מחשבה. חרדה היא מחשבה. אנחנו נכחד. אני אסבול. אני אסבול, זה יותר ראשון. אני אסבול. אנחנו תכלס, אנחנו מפחדים מסבל, לא מלמות, לא משום דבר. הפחד הכי גדול שלנו הוא הסבל. הכאב הכי גדול שלנו זה הסבל. והפחד הכי גדול שלנו זה אי הידיעה. זה הבת הגאונה שלי אמרה את לפני כמה ימים. כתבה מאמר מאלף. אז אי הידיעה, עכשיו קורונה מעוררת בנו את אי הידיעה. אנחנו לא מבינים מאיפה זה הגיע, אנחנו לא מבינים איך ניפטר מזה. אנחנו לא יודעים אם נחלה, אנחנו לא יודעים אם לא נחלה, אנחנו לא יודעים מי חולה, מי לא חולה. נכון? זה אי ידיעה. מה פאקינג יהיה איתנו? ובעצם הפחד הוא מסבל. כן? הפחד הכי גדול של אישה זה שיחללו את כבודה. והפחד הכי גדול של גבר זה שיביישו אותו. זה בושה. הרגש הכי קשה של אישה זה פחד, ושל גבר זה בושה. או חרדה, אישה זה כאילו פחד או חרדה, וגבר זה בושה או אשמה. אבל לשנינו יש גם מזה וגם מזה כמובן. אז ארכיטיפ היתמות זה בעצם ההבנה הזאת היא שזה חלק מהפצע של לחיות בעולם המערבי, שהוא נטול אלוהות, נטול רוחניות,
אין לנו מיתולוגיה חיה ופועמת, מיתולוגיה פעילה שכולנו מאמינים בה כציבור, כמו שאמר ג'וזף קמבל, החוקר מיתוסים, שכתב את הספר כוחו של מיתוס, ספר נהדר. ואז מה באמת יכול להיות מיתוס? מה זה מיתוס בעצם? זה לא, אוקיי, כולנו מאמינים עכשיו שיש איזה אלוהים, עם זקן לבן שיושב בשמיים ומעניש אותנו כשאנחנו לא טובים ואוהב אותנו כשאנחנו טובים, נכון? זו התפיסה של האלוהות בתקופת המונותאיזם, הדתות הגדולות. זה אל שהוא זורע פחד, שהוא מעניש, שהוא אכזר, שהוא לא נוכח, שהוא קר, שהוא צץ ונעלם. ושהוא לא רואה אותנו. וכשמדברים על אלה, על האם הגדולה, האם הגדולה נמצאת בכל מקום, היא נמצאת במים, היא נמצאת באוויר, היא נמצאת בעצים, היא נמצאת בנחלים, היא נמצאת בדמעות, היא נמצאת בזיעה, היא נמצאת בתוך גוף של תינוק, היא נמצאת בעלים, היא נמצאת בפרחים, היא נמצאת בכל איבר ואיבר, בכל אטום, בכל מולקולה, בכל מינרל ומחצב, וכל אלמנט שיש על פני כדור הארץ. הכל זה הגוף של גאיה. האלוהות לא נמצאת בשום מקום אחר, היא רק כאן, בתוך הגוף. ולכן, בגלל שאנחנו חווים עכשיו כל כך הרבה כאב, השמניזם, זה להסכים לחוות אותו, להסכים לחוות את הכאב הזה. עכשיו, לא לשקוע בתוכו, אלא לעשות את זה כמו ההילרים, מתוך התכונה של ההילינג הטבעי, לכל אחד יש יכולת טבעית של הילינג. לא צריך להיות הילר, לכל אחד יש את היכולת הטבעית הזאת, להיות הילר של עצמו. שזה אומר, אפילו אם פתאום כואב לי הבטן, אני שמה יד על הבטן, והרבה פעמים הכאב נעלם. למה? בעצם זה שהנחתי שם את היד. נכון, אנחנו עושים את זה באופן טבעי. וראו פעם תמונה של שני תאומים שהיו פגים, ושניהם שכבו באינקובטור, ואחד היה כזה קטן, והיה לו נורא נורא קשה, ודאגו לחייו, והשני היה כזה יותר חזק ובריא. ואז רואים יום אחרי, האח הגדול והבריא הרים את היד שלו, והוא מחבק את האח הקטן שלו, ואז לאט לאט, תוך כמה ימים, האח הקטן מתאושש. מה זה אומר לנו? שחיבוק זה הכל, שאהבה זה הכל, שדאגה זה הכל, ושזה ההילינג הטבעי, פשוט לבחור באהבה. לבחור לקבל, שאם מישהו עכשיו פגע בי, אוקיי, רגע, לנשום את זה רגע, לא ישר, בואו נחזיר לו איזה רע, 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 את הרגע. למה אמרת את זה? לא לקחת את זה אליי, אני לא אשמה. אבל רגע, לזהות את זה, אז שמזהים את זה, אז גם לא צריך לקחת את זה אישית, זה כאילו ללמוד להסתכל על הכל בצורה קצת הרבה פחות אישית, כמו איזושהי ריאקציה כימית, איזושהי תגובה כימית בטבע, תגובות פיזיקליות בטבע, ואנחנו מסתכלים על ההתרחשויות, איך המערכות הגיאומטריות יוצרות את זה. איזה מערכת יחסים יוצרת איזה סטייט? ואם אנחנו רוצים לשנות את זה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשנות את המערכת יחסים הגיאומטרית הזאת? אם אנחנו נלמד גיאומטריה מקודשת, לאט לאט ביחד, אנחנו נלמד איך לעשות את זה. אני לא יכולה לעשות את זה כשרק לי יש את הידע הזה, הוא לא יכול לעשות את זה כשרק לא יש את הידע הזה, עכשיו זה זמן לחלוק, הכל, כל מה שיש לכם, תחלקו באהבה, בתבונה, ותדאגו גם לעצמכם, אם זה העסק שלכם, תתמחרו את עצמכם בכבוד, באופן שמכבד את עצמכם, גם לא חייבים להיות גרידים, כל אחד, ואיך שהוא מכבד את עצמו, זה יכול להיות הרבה, זה יכול להיות מעט, זה יכול להיות במה שמרגיש לכם מדויק. זה יכול להיות שבמשהו אחד בא לכם לתמחר את זה גבוה, כי ככה בא לכם, במשהו אחר אתם עושים למען הקהילה, בחינם, עושים ברטרים, עושים מה שאפשר. עושים קצת ברטרים, עושים קצת ביקר, עושים קצת
עושים הנחות למי שמבקש, אם מישהו מבקש הנחה, אפשר לשקול, לתת לו. אם רוצים, אם זה בא מהלב, ואז כשיהיה את האיזון הזה, אז יהיה הרבה יותר קל לפעול ולהגשים את כל מה שאנחנו רוצים לעשות, ואנחנו נעזור אחד לשני לעשות את זה. אז לכן זה כל כך חשוב לי, זה נראה לי מנוע קריטי לשיקום האנושות, או נסים הרמן קורא לזה, זה ההגה הקטן שנלמד לסובב בעוצמה, במינימום מאמץ, כדי לשנות את כל הכיוון, ולסובב את הספינה, שנהיה on the right track, אוקיי? ואז אנחנו נפליג לפאקינג לחלל. It's this fucking space age, אני רוצה להתחיל ליהנות ממנו, אני מזמנת נסיעה בחלל, אני רוצה לראות את זה עוד בחיי. צר אוטובוס לחלל, אבל למקום מעניין, שיש עליו חיים מגניבים. כן, לא רוצה טיול לאיזה מושבת עבדים על המאדים, אם היא קיימת. רוצה לפגוש את החי הוונוסיאנים, רוצה ללכת לפיליאדות, רוצה ללכת אחורה בזמן, לאן אתם רוצים ללכת? אולי אפשר ללכת לכל פקים מקום? הכל זה הרי וורמהולס. בואו נתחיל כאילו לחלום בענק! כאילו, את הבלתי אפשרי, כן? בואו כאילו נכתוב סיינס פיקשן חדש כאילו, אבל מגניב כזה, מין פיליפ קיי דיק פוגש את מיכאל אנדה ביום טוב כזה, עם מלא דובוני אכפת לי. אז בנימה אופטימית זו, חברים, חברות, אחים ואחיות של האור, בני ובנות הפלנטה, תהיו טובים, תשמרו על עצמכם. אל תשכחו לנשום, תזכרו שהכל זה חלק מהתוכנית האלוהית, מהתבנית האלוהית, והכל לטובתנו העליונה ביותר. ואנחנו יותר גדולים מהבעיות שלנו, אנחנו יכולים להתמודד עם הכל, יש לנו את הכלים, להתמודד עם הכל, יש לנו את כל היכולות, את כל הכישרונות, וכל מה שצריך עכשיו זה התמדה וסבלנות ואמונה. והכל יקרה בזמנו, ובינתיים כשאנחנו נעשה את זה, אז אנחנו נהיה מוגנים, אנחנו נהיה מוגנים מעצם הפעולה. זה המשמעות של פעולה פולחנית, של פעולה סימבולית עם כוונה. אז אני פשוט מתאימה בכוונה את כל מה שאני עושה, בין אם זה לשטוף כלים, לקפל כביסה, לצייר קעקוע או לרקוד או להתפלל, אני מתאינה או זורעת בתוך זה כוונה. וזאת התפילה, זה הפולחן, זה השמניזם, זה שמניזם בחיי היום-יום. זה פשוט להכניס כוונה לכל מה שאני עושה, לכל מה שאני עושה. אין משהו חשוב ומשהו לא חשוב. כשאני דוחה ודוחה ודוחה ימים על ימים לשלם חשבונות, יש בי משהו ש... בורח מהמציאות. אני עושה את זה כל הזמן, כן? אמרתי לכם שאני לא מושלמת. לי, כן, אני מאלה שקשה להם להתקרקע, אני יכולה חופשי לרחף בעולמות, וכיף לי לחקור ולקרוא ולצייר, אבל היחס שלי לכסף הוא יותר מורכב, ואני מתפתחת יתרום מאוד יפה, אבל עדיין בא לי להתפתח עוד, ולהרגיש יותר רווחה כלכלית, ולעבוד פחות קשה, אני עדיין עובדת מאוד קשה, ועדיין מוצאת את עצמי מדי פעם במצבים כאלה של חנק, וגם במצבים של המון שפע. יש לי כל הזמן את מה שאני צריכה, ויש איזה שהן תנודתיות, גם במצב רוח שלי, גם במינוס, שהוא גם או מאוד היי או מאוד לואו, ועכשיו זה גם תקופה אני מרגישה, כמו המנטרי שקעקעתי לאהובת ליבי ג'וד לפני כמה ימים, היא מלמדת אותנו, היא חיה טוטם של התקופה העכשווית, המנטר, הסטינגרי, או כוכב הטריגון בעברית, זה שנראה כמו משולש ויש לו זנב ארוך כזה, קוראו גם חתוליה, והוא מין כמו דף
יפהפה, צף לו על המים, והוא מלמד אותנו, הוא בא ללמד אותנו תנועה אלגנטית בחלל, להבין שיש לנו את הכישורים, את היכולות, את המתנות, ולהאמין שיש לנו את הביטחון לעשות את זה, ושאנחנו נעשה את זה. כל אחד בזמנו, בקצב שלו, אנחנו גם לא יכולים להיות במצב של סטרס תמידי, שבו, כאילו, כמו שקורה לי, כל הזמן, של, שאני, החלומות שלי גורמים לי לסבול, מרוב שאני כל הזמן באיזה overachieving, כזה אין לי מנוחה, אז מצד אחד זה דבר טוב, כי זה כל הזמן keeping me alert, מצד שני, זה לפעמים גם קצת, די, אני צריכה, I need a break, אבל כאילו לקבל את העובדה שמגיע לי לנוח עכשיו, זה דורש איזושהי עבודה. וגם לחזור לעבודה זה לפעמים קשה. גם היציאה וגם החזרה, המעברים הם קשים. אז בעצם זו תקופה, וזה גם כן חלק ממתנת הקורונה, אני אגיד לסיום לערב, שהיא מלמדת אותנו את המתנה עכשיו של להיות ב-high alert. High alertness. עכשיו, כן, הזעקה, פאניקה, כולם on their toes, כן, זה high alert. מצד שני, ל-high alertness יש כאן פן חיובי, שזה פשוט להיות בהקשבה, שזה אומר לחשוב על דברים בפרופורציות, שזה אומר לחשוב בהיגיון, שזה אומר להקשיב לאחר ולהקשיב לעצמי, ולעשות אינטגרציה בין הכל. אוקיי? אז יש, עכשיו אנחנו בתקופה שאנחנו מעכלים כל כך הרבה, כל כך הרבה מידע מעוקל כל הזמן, ו-it's a lot, יש לנו הרבה על הצלחת, המון. אבל אם תהיה בנו את האמונה הזאת, זה העוגן היומיומי, וגיאומטריה מקודשת עם מה שעוזר לעשות את זה, זה בעצם תבנית שתמיד אפשר לסמוך עליה, תמיד אפשר לחזור לזה. זה תמיד שם, זה לא מוטל בספק. זה הנקודה הסינגולרית, זה לא מוטל בספק שגיאומטריה מקודשת היא השפה של היקום, זה לא מוטל בספק שהאהבה היא הכוח היוצר של היקום, זה לא מוטל בספק שהיקום הוא אינסופי, זה לא מוטל בספק שהנשמה היא אינסופית ונצחית. זה יכול להיות מוטל בספק, אבל זה לא. Believe you me, זה לא. אז כן, בואו נלמד רכות, נקביות, לחזור קצת, ליצור איזון בין הנקבי והזכרי שבתוכנו. אפשר לדמיין, זה מין דמיון מודרך שלמדתי לאחרונה, מאוד מאוד מועיל. לדמיין אנרגיה זכרית נכנסת לכל צד ימין של הגוף ומחלחלת אליו כמו זהב נוזלי ומחזקת אותו. ואז אנרגיה נקבית, מיטיבה, חזקה, מגוננת, נכנסת לצד שמאל של הגוף ומזינה גם אותה. ואז הצדדים האלה מתחלפים, והזכר הוא זכן, זכר מגן, ושבטוח למחיצתו, ושניהם ביחד שומרים על הילד הפנימי, על הילדה הפנימית. ויש לי שני הורים מופנמים בתוכי, ששומרים עליי כל הזמן, מדלוז'ן, מלא לראות את המציאות, מלברוח מהמציאות, מלהתמודד עם מה שקורה עכשיו. וברגע שאנחנו פשוט מחליטים, אנחנו leaning in, פשוט להתמודד, יאללה, בוא, תביא את זה, תביא את זה, יאללה, כאילו, נעשה את זה, ביחד אפשר לעשות הכל. אז יאללה, team up guys, pull up your gears, ובוא נצא לשטח, להפיץ את הבשורה לאיפה שצריך, להתנדב, תתנדבו שנת 2020, שתהיה הרבה שנה של התנדבות, אמן, הרבה שפע כלכלי, רווחה, שותפויות מעשירות, יצירתיות, ולרווחת האנושות והפלנטה, לחיי עידן טוב יותר, לחיי עולם שכיף בו, שאפשר לטייל, שהכל פתוח, שכל האפשרויות פתוחות, שלכולם יש הכל, שלכולם יש well-being, שלכולם בריאים ושלמים וכולם מיליונרים, וזה אפשרי, זה לא בשמיים, זה בהישג יד, זה רק עניין של נקודת מבט. ותחשבו על זה.
ביי, נתראה בווידאו הבא. אוהבת אתכם.